הערב אני רוצה להראות לכם שני דברים שקרו לנו השבוע. אחד בניו יורק טיימס ואחד בידיעות אחרונות. ותסיקו מזה מה שתסיקו. הניו יורק טיימס פרסם דבר תועבה. הוא סיפר לקוריו באהדה על מי שאותה כינה פעילה פלסטינית שנויה במחלוקת, כשבעצם מדובר בטרוריסטית שהורשעה ברצח שני סטודנטים בפיגוע שעשתה בתוך סופרמרקט. העמיתים שלנו מארגון קאמרה באמריקה פנו לעיתון וביקשו תיקון. הבקשה התקבלה בלי חוכמות ובתוך זמן קצר נוספה לידיעה הערת עורך שתיארה במילים מדויקות מי באמת אותה מחבלת מתועבת. גם ידיעות אחרונות פרסם דבר תועבה, חמור הרבה יותר. נחום ברנע סיפר שלאחר אותה עצרת מפורסמת בכיכר ציון, חודש לפני רצח רבין, שלח אורי אריאל את הקהל שלו למצעד לילי בעיר העתיקה, מצעד שכצפו הסתיים בפוגרום. פוגרום, לא פחות. עכשיו, היות ומדובר בדבר בלע נבזי נגד אריאל ונגד הקהל שלו, כיוון שפוגרום כמובן לא היה וגם לא נברא, פנינו גם אנחנו לעיתון, ושוב פנינו, בבקשה לפרסם תיקון. ידיעות אפילו לא תרחו לאשר שפניותינו התקבלו. שהם יפרסמו תיקון? למה, מה קרה? כן, מישהו רוצה להעיר על הרגלי תיקון הטעויות ב... אני כבר מספיק את הידיעות אחרונות. כן, כן. עדיף שלא יפוצצו לי את הרגל. אני עושה את זה מאוד פשוט. הודעת הטעות מופיעה. סליחה, זה היה דורסני, אה? דברי, בכבוד. מודעת הטעות תופיע בעמוד הראשון, ברעש ובצלצולים, התיקון, חפשו אותו שם ב... לא, נגיד, זה... שרה הרביצה לי בנבוט! וזה בעמוד הראשון, ואז... יש היום כלים. אני אגב לא ממהר לתבוע תקשורת, כי אני עובד עם הרבה כלי תקשורת, ובכל זאת, יש לי יחסים של... ואתה צריך קצת זמן פנוי לילדים. אתה צריך זמן פנוי לילדים, אבל אני לא מאשר שצריך לתבוע, אפשר לתבוע, ומה זה הבכיינות הזאת? צריך לתבוע, ואפשר לקבל פיצוי. והנה, ביבי תבע וקיבל. אגב, גם לי יש ללקוח שלי תביעה נגד 10, ואני רואה איך... איזה פסק דין. אז אל תשאל כמה. לא לשאול כמה זמן. למתין, זה יצוץ, יש פינה ליחד, והיא תגיע. התחביבים של...